חזרנו, בוקר טוב, דוקטור אילן טל, מה שלומך? בוקר אור, בסדר גמור, מצוין. טוב, מחקר חדש מוכיח שאם אנחנו לוקחים רטלין רק בשביל להתרכז במבחן, זאת אומרת, אנחנו לא סובלים מהפרעות קשב וריכוז, אנחנו יכולים לשלם על זה מחיר מאוד יקר בבגרות. קודם כל, אם אנחנו לוקחים ריטלין גם כשיש לנו הפרעת קשב וריכוז, לריטלין יש תופעות לוואי, זו לא תרופה מאוד שכיחה, אבל היא לא מאוד פשוטה, ויש לה כל מיני תופעות לוואי, גם לאנשים שיש להם הפרעות קשב וריכוז, וגם לאנשים שאין להם. אבל אני דווקא רוצה להתמקד, כי אתה יודע, זה מאוד פופולרי היום, במיוחד בקרב סטודנטים, שמשיגים את זה אגב ללא מרשם, לקחת ריטלין, כי אומר, אין, זה מפקס אותי, אבל יש לזה השלכות. בואי נחלק אותם לכמה קבוצות. יש כאלה שיש להם הפרעת קשב וריכוז, הם אף פעם לא הלכו בכלל לטיפול, לא בדקו, לא זה, לוקחים ריטלין, מפקס אותם מיסטרית וזה. סבבה לקחת, אבל תחת השגחה רפואית. יש אנשים שהם הפרעת קשב וריכוז תת-קלינית, זה לא ממש מגיע למצב הקליני, ואז כן ריטלין יכול לעזור במידת מה, הם מרגישים באמת יותר מורכזים ויותר מפוקסים. אפשר לקחת, אבל גם צריך לשקול כאילו מה תמורת מה, כי יש לזה תופעות לוואי. ויש קבוצה שבאמת משתמשת בזה המון באופן שחור, שזה בעייתי בעיניי, וזה יכול להביא תוצאות לא טובות. גם התופעות לוואי שהמחקר הזה מראה שזה אי שקט, חרדה, התפרצות זעם. אגב, המחקר הזה אבל הוא מתמקד בבני נוער 12 עד 14, זאת אומרת אותם בני נוער שרוצים לקראת בחינות הבגרות, או בכלל לקראת בחינות בחיים.